תודה רבה. בתקופה האחרונה נהרגו בבתי הכלא כ-13 אסירים שמצאו את מותם, חלקם לפי טענת המשפחה ועורכי הדין בגלל אלימות ועינויים. אתמול נודע לי כי האסיר המנהיג מרואן ברגותי שנמצא בבידוד בכלא מג'ידו הוכה פעמיים, פעם ב-6 למרץ ופעם ב-12 למרץ ושתת דם. אני מזהיר כאן שכל פגיעה בשלומו או בשלום האסירים, בבריאותו, מטרתה היא לסכן את חייו של מרואן ברגותי. אם מרואן ברגותי וכל האסירים ייפגעו, האחריות היא על ממשלת ישראל, לא על השר הפירומן והעבריין, אלא על ממשלת ישראל וראש הממשלה בנימין נתניהו. נשקפת סכנה לחיי האסירים, לרבות לחייו של מרואן ברגותי, בגלל ההתנכלות לו בכלא מג'ידו. גם מנהל הכלא אחראי על כל מה שקורה לו, כך גם מנהלת שב"ס. אני גם רוצה להתייחס להצהרות האחרונות של בן גביר, שמאוכזב מהעובדה שלא הצליח להצית את השטח בחודש רמדאן ובמסגד אל-אקצא. כל הצהרה והתלהמות שלו גורמת לאנשים יותר להגיע למסגד אל-אקצא, כי אנשים רוצים לגונן על מסגד אל-אקצא לצד הרצון לבקר בו בחודש המבורך, חודש רמדאן. הניסיון להסית ולהגיד שיהודים יתפרצו למסגד אל-אקצא בעשרת הימים האחרונים של חודש רמדאן, דבר שלא יקרה, הוא ניסיון נוסף להצית את השטח, גם את אל-קודס, ירושלים המזרחית, על רקע הדבר הזה, וגם את שאר השטחים הכבושים. מישהו צריך לרסן את הפרחח הזה, הפירומן, את איתמר בן גביר.